טוב לכולם. בשיעור הקודם אנחנו התחלנו, זה היה נדמה לי בראש חודש אדר, משהו, כן? ובכל אופן אנחנו דיברנו, לא יודע אם זה היה בראש חודש, אבל זה היה התחיל כבר אדר, ואמרנו שצריך להתחיל לדבר בענייני דיומא. אז דיברנו על העניין שבמגילה מדברים איתנו שהיו שני משתים. משתה אחד שאחשוורוש עשה לשריו ועבדיו, והמשתה הזה היה 180 יום, והמשתה השני היה משתה שעשו אותם לאלה שהם יושבים בשושן, והוא היה 7 ימים. וכתוב עליו במלאת הימים האלה, זאת אומרת שנגמרו ה-180 יום, אז עשו עוד משתה אחד, שזה המשתה של 7 ימים. ולכאורה מה חשבנו? חשבנו שמשתה הראשון, לפי הפשט, אז זה משתה נפלא מאוד, של 180 יום חגיגה בבית של אחשוורוש, משהו מעבר לכל דמיון, כן? שאם מישהו צריך להיכנס למשתה ולהיות שם 180 יום, ושכל יום צריך ליצור אצלו את ההרגשה שהוא מת כבר, שיגיע גם המחר, שידע מה יהיה מחר, ומחר, מחרתיים, וככה 180 יום, הוא לא רוצה לצאת מפה. בדרך כלל אנשים אוכלים יומיים, אחרי זה כבר הם לא מסוגלים לאכול יותר. והוא רוצה שיתנו לו שיוציאו אותו מפה, ויתנו לו איזה מנוחה קצת, אבל שם זה לא היה ככה. שם זה 180 יום משתה, אחלה משתה. הוא עשה את זה לכל שריו ועבדיו, ככה כתוב. זאת אומרת, וכתוב שהם היו פרטמים, ולכאורה זה מדבר על האנשים החשובים. אלה שהיו חשובים בממלכה של אחשוורוש, הם הקצרפו אותם ל-180 יום, ואחר כך, במלאת הימים האלה, אז עשו בשושן, לאנשים שהיו בשושן, וראו את החגיגה שעשו פה 180 יום, אז עשו להם גם כן איזה משהו ככה, כביכול לצאת ידי חובה, והביאו לי שם את כולם, כל האנשים בשושן, מנער ועד זקן, את כולם הביאו. וגם את המשתה השני, איפה עשו אותו? בחצר גינת ביתן המלך. אז בחצר, מה אתה כבר יכול לעשות בחצר? זאת אומרת שלא הכניסו אותם הביתה. אז מה הסיפור פה? ואז מגיע אדמו"ר מקומרנה, הופך את הקערה על פיה. ממש ככה. הוא אומר, 180 יום, זה אמנם היה לאלה שהם שריו ועבדיו. אבל אם אני מביא בחשבון, שהמשתה זה היה בבית, הוא היה בעניין של אחשוורוש, שאחשוורוש זה מי שאחרית וראשית שלו. זאת אומרת, זה הבורא יתברך בעצמו. אז יש משתה שהוא עושה לעבדים שלו, לשריו ועבדיו. שריו זה אנשים ששרים למשמעתו, אלה שריו. כן, שהוא שר, הוא שורר על העניין של מה שאחשוורוש אמר, הוא עושה. הוא שורר על זה, זאת אומרת שיש לו, יכול להיות שיש לו בעיה עם הדבר הזה, אבל הוא שורר על העניין הזה. זאת אומרת שהוא לא נותן למשהו אחר חוץ מהרצון האלוקי. יש לו אולי דברים אחרים, אבל הוא צריך לשרור עליהם. והעבדים, זה מי שהוא יש לו את הרצון שלו, אבל מה לעשות? יש פה מלך גדול, אני צריך לעשות מה שהוא אומר. אני הייתי רוצה לנסוע לשוויץ, כן, להיות באלפים, יחד עם הפרה הזאת, עם הפרח האדום בפה, אבל אין מה לעשות, אני צריך להיכנס פה לעבוד, לגור בבני ברק, לחיות כמו עבד, ולעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר. וזה המשתה של 180 יום. הוא הביא לנו שם איזה גימטריה מדהימה, שזה יוצא האור של החוכמה, בינה ודעת, שזה בשמות זה יוצא אב סגמה, שזה בגימטריה יוצא 180. והמשתה השני כתוב במלאת. אז הוא אומר לנו, אני עושה קצת חזרה, אתם שמים לב, כדי להיכנס לנושא הזה. כי מה שאני אומר עכשיו, הוא יהיה בנוי על מה שדיברנו, אז אני אומר את זה בקיצור, ברשותכם. אז בקיצור, המשתה השני היה במלאת הימים האלה. מה זה במלאת? אדמו"ר מקומרנה היה לו עין חדה, הוא מסתכל, הוא אומר, במלאת כתוב שם עם איזה וו אחד מיותר. למה כתוב וו הזה? היית יכול לכתוב את זה בלי זה. אולי היה לסופר שכתב את המגילה הראשונה איזה דיו מיותר? לא, כנראה שזה לא זה העניין, אלא הוא אומר לך, במלאת הימים האלה, מה זה במלאת? הוא אומר שזה מרמז על הזמן שבו נתקנו המידות.
הוו זה תמיד כנגד הוו של שם הוויה, ששם יש את המידות שהקדוש ברוך הוא מנהיג בהם את העולם. ואנחנו, כל אחד מאיתנו, אנחנו נושאים במציאות שלנו את המידות האלה, ואנחנו צריכים לחיות בעולם של תיקון, זאת אומרת, לתקן את המידות האלה, להגיד מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, ולדאוג שהחסד יהיה כמו של אברהם, ושהגבורה שלי תהיה כמו גבורת יצחק, והתפארת שלי יעקב וכו'. אז במלאת הימים האלה, זאת אומרת שנתקנו המידות על ידי המוחין שנמשכו במשתה של 180 יום, שהוא המשתה שהיה לכאורה בחיצוניות, ואז במלאת הימים האלה, אז עשו משתה לאלה שהיו בשושן. הוא אומר, מי זה בשושן? שושן הוא אומר שכנסת ישראל נמשלה לשושנה. למה העניין של השושנה? מה זה עושה פה? הוא בא להגיד, שושנה, הכוונה, זה הרמז לשכינה, לכאורה. שיש בה, כמו שאנחנו יודעים, יש כל מיני עניינים עם השושנה, שיש לה 13 האלה כותרת, שמרמזים על 13 מידות של רחמים שהקדוש ברוך הוא מפעיל במציאות. ואנשים שנמצאים בעניין של השכינה, אז הם יודעים להמשיך את האור הזה של הרחמים לתוך המציאות של ההיעלם שאנחנו חיים בו. והוא אומר שבמלאת הימים האלה, אז עשו משתה למי? לאלה שהחזיקו בתוך הצער של הגלות את האור של השכינה, והם תקפו בזה, זאת אומרת, היה להם תוקף גדול של מאמץ להחזיק את האור הזה, והם נלחמו בשיניים, ולא להרפות ולא להתמוסס במציאות של ההיעלם הזה, והעולם הזה לא לקח אותם לטיול שלו, תקנו את המידות, ואז עושים להם את המשתה איפה? בחצר גינת ביתן המלך. הוא אומר איפה זה? הוא אומר זה גן עדן. ודיברנו על זה שיש מציאות כזאת, שהעולם הזה הוא בנוי בתבנית של הגן עדן, שהאדם היה בו, כמו שזה כתוב בספר בראשית, לפני שהוא חטא. והגן עדן הזה שם כתוב שהוא היה מקום מלא בחוכמה, ואדם קיבל את השכל להבין את המציאות של איך לקרוא בשמות לכל העניינים שהקדוש ברוך הוא עושה, זאת אומרת לתת שם לכל דבר, אז כל טמבל יכול לתת שם, אבל הוא לא נתן שם סתם, אלא הוא נתן שם על פי איך שהקדוש ברוך הוא ברא את היצור הזה, כן? זאת אומרת שכל יצור או כל עניין בעולם, הוא נקרא בשם על פי הצירופי אותיות של הכוחות הפנימיים שפועלים בו, וזה האדם הראשון ידע כשהוא היה שם, לפני שהוא חטא. ואחרי החטא, אז מורדים אותנו לעולם הזה, ואנחנו הנשמות של אדם הראשון, שצריכות לחיות את התיקון של העניינים שאדם הראשון לא עשה, פה בתוך המסגרת של העלם קשה מאוד, בתוך גוף גשמי, שאדם הראשון הוא היה גוף שצריך להבין מה זה היה, אבל זה לא היה גוף כמו הגוף שלנו. וגם המציאות שהוא חי בה, זה היה גן של חוכמה, ואנחנו חיים גם כן במציאות תכלס של גן של חוכמה. רק הגן של החוכמה שאנחנו חיים בו, הוא גן שהחוכמה בו היא נעלמת, וצריך למצוא אותה. והאהבה של הקדוש ברוך הוא היא מסותרת מאוד מאוד. והצדיקים שחיים במסגרת של העולם הזה, ויש להם את הכוח לזכור מי הם, ולא ליפול בתוך המערכת החיצונית של העולם הזה, אז הם זוכים לחיות בשושן, כן? זה השושן שכתוב עליה במגילה, בפרק הראשון, שהשושן הזה זה השושנה, זאת אומרת שהם חיים בתוך המסגרת של השכינה, בגן עדן הזה, שהוא גן עדן ארצי. למה הוא גן עדן ארצי? כי זה גן עדן בתוך המציאות של החומר הארצי הזה שאנחנו חיים בו. כי כמו שהאדם הראשון היה בגן עדן הזה, ואחרי החטא הוא ירד למציאות הארצית שבה אנחנו נמצאים היום, אז גם כל הגן שהיה שם, גם הוא ירד לתוך המציאות הזאת, רק שהוא קיבל פה את הפן של ההלם, והצדיקים הגדולים, מה שהם עושים, אז הם יש להם את הכוח לחיות את המציאות הארצית הזאת, ולהכניס בזה את הזיכרון ואת השכל, כאילו הם עכשיו נמצאים בגן עדן העליון. ולעתיד לבוא,
הקדוש ברוך הוא מחזיר את הקדושה לעולם, זה בימות משיח. זאת אומרת, אחרי שנגמרת מלחמת גוג ומגוג, אז הקדוש ברוך הוא בונה פה איזה סוג של בית מקדש, ואז כל האנשים יחיו את המציאות הארצית בצד המקודש שלה, שזה הבית מקדש השלישי שיהיה פה, שכל המציאות החומרית הזאת, הכל יהיה קודש, קודש קודשים ממש. ואז כל האנשים יחיו פה עם החוכמה העליונה הזאת, שהייתה לאדם הראשון בגן עדן, והרבה יותר מזה. בכל אופן, אז זה היה המשתה השני. זאת אומרת, באים להגיד לך במגילה, תדע לך, כאילו המגילה זה סוג של סיפור שמסביר מה קורה בעולם. מה זה המציאות הזאת שהקדוש ברוך הוא ברא? במיוחד, כמו שאמרנו, שזה ספר שנכתב אחרי חורבן בית שני. שאחרי חורבן בית שני נפסקה הנבואה, ולא סתם נפסקה הנבואה בתור עונש. לא, בכלל לא. הכוונה שהקדוש ברוך הוא מה שהוא עשה, הוא הפסיק את הנבואה, הכוונה זה שהנבואה הייתה כמו סוג של בית מדרש גבוה כזה, שהיו פה אנשים עם שכל גבוה מאוד מאוד, ואנחנו צריכים ללמוד את הנבואות האלה ואת הספרים שהם כתבו, ולהבין מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם שלו, ולחוות את זה בתוך המציאות של האלם. וזה המגילת אסתר, זאת אומרת, אנחנו צריכים לחיות בתוך האסתר, ולדאוג שזה יהיה מגילה, שזה יהיה גילוי, שיהיה גילוי של האסתר, זאת אומרת, לגלות הקדוש ברוך הוא בתוך האלם. וזה התכלית בעצם שהקדוש ברוך הוא רצה. בדרך כלל אנשים תופסים את זה, וואי, היה חורבן, היה עונש, ואיזה צער, והגיעו, לא, בכלל לא. צריך להבין את זה, שהקדוש ברוך הוא רצה שיתגלה כבודו בתחתונים. זאת אומרת שהבית מקדש הראשון הוא בכלל לא היה על הקו של, הוא היה בקו של התכלית, מכיוון שהוא היה בסוג של מציאות שהולכת לקראת הגילוי הזה. אבל הגילוי עצמו הוא יהיה דווקא איפה שאנחנו חיים, בתוך המגילת אסתר בתוקף הכי חזק שלה, שליטה של עמלק והמן הרשע עד הסוף, עם כל הרשעות הכי וואו שיכולה להיות, ושם הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחיה, ואנחנו נזכור שזה הוא, כן? וזה הסיפור של המגילה. אז לכן המגילה היא גם מספרת לנו על ההתחלה, שהיה שני סוגים של משתה, כן? שהמשתה הראשון זה היה משתה שהוא ברור כאילו של המידות, ובסוף התיקון הזה זה כמו בהר אותו, הוא מתייחס לוו הזה, שזה כאילו בסוף האלף השישי ששם נגמרים לברר את המידות, אז שמה נעשה איזה סוג של משתה מיוחד מאוד מאוד. וזה המשתה הזה שאנחנו נמצאים בו היום. זאת אומרת שאנחנו נחיה את העולם הזה, כל העולם הזה הוא סוג של בהילול הזה נקרא. זאת אומרת שכל העולם הזה זה כמו משתה. זאת אומרת, משתה הכוונה שנכנס יין יצא סוד. כן? ושלמה המלך אמר על היין ועל השחר, הוא אמר שכל שוגה בו לא יחכם. כל שוגה בו לא יחכם. זאת אומרת שמישהו שותה יין והוא לא יודע לעשות מזה קידוש, או מישהו לא יודע איך להתבשם בשחר, אז הוא שוגה בו, ואז הוא לא יחכם. זאת אומרת, הוא לא יקבל את הסוד שבא עם היין הזה. והוא לא יקבל את החוכמה של הביסום. הוא יהיה שיקור. וזהו, אז עכשיו אנחנו פה, בתוך המגילה הזאת, ויש שתי משתים, ואנחנו צריכים לחיות בשני המשתים האלה. מה זאת אומרת? ודאי שכל אחד צריך לחיות את המשתה של 180 יום, זאת אומרת, לעשות את הבירור הזה של המשכת המוחין, ולברר את הבירורים הנצרכים במסגרת החיים שלו, בתוך האלם שהקדוש ברוך הוא ברא פה, כן? בתוך המגילה הזאת, מגילת אסתר הזאת. ויש כאלה שזוכים גם כן במלאת הימים האלה, זאת אומרת שהם גם כן יכולים להיכנס לעומק החוכמה בתוך הסיפור הזה, שהיא בעצם התכלית של הקיום, ויש זמן שזה מגיע לחכמים מסוימים בדור, בכל הדורות תמיד היו חכמים כאלה שחיו בתוך המשתה הזה של בגן עדן הארצי הזה, זאת אומרת שהם חיים את המציאות הארצית הזאת, באיזה מין סוג של חוכמה עליונה מאוד מאוד, שהם יזכנו. ולעתיד לבוא זה יהיה לכולם, כן, זה כשיתחילו סעודות משיח וכולי, אז אנחנו כולנו נהיה בסעודות האלה, כולנו נחיה בגן עדן הארצי הזה, בעולם מתוקן קומפלט, משהו שאי אפשר לתאר את זה.
זה היה הסיכום פחות או יותר של השיעור הקודם, כמה וכמה תוספות אולי, זה. אבל תכלס, מה אני בא להסביר עכשיו? כתוב עוד דבר פילי מאוד, כתוב, גם ושתי, המלכה עשתה משתה נשים בית אחשוורוש. וואי, יש עוד משתה. איזה משתה אתה יכול עוד להוסיף על הדבר הזה? ושתי עשתה משתה. טוב, אז אפשי פשט הדברים, אם אתה תלך עכשיו, איזה 2700 שנה אחורה, משהו כזה, 2600 שנה, אז אתה תהיה בזמן שהיה אחשוורוש, לפי התאריכים שכתובים בתנ"ך, ואז אתה תראה, הנה, יש את המשתה 180 יום, וגם ושתי עשתה משתה, לכאורה יש 3 משתים. ושתי עשתה משתה נשים. למה נשים? כנראה היה שם צניעות גדולה, שהיה משתה גברים ומשתה נשים, בסדר? אבל מה שכן, ושתי עשתה משתה נשים. גם פה מגיע הכוכב הגדול, האדמו"ר מקומרנה, והוא בא, הוא פותח לנו את הסיפור הזה. והוא, על פי דרכו, הוא מסביר, כן, משתה נשים. תוציא עכשיו רגע את הדמיון של משתה נשים, כמו שאתה מתאר את זה, ובוא נראה מה כתוב פה, ככה הוא אומר. בוא נסביר לך מה זה משתה נשים. קודם כל כתוב ושתי המלכה עשתה את זה, אשתו של אחשוורוש. יש סיפור מעניין על מי זה הייתה ושתי. איך היא התחתנה עם אחשוורוש? מה היה הזיווג הזה? מי היה השטחן בקטע הזה? אז מסופר שוושתי הייתה נכדה של נבוכדנצר. נבוכדנצר היה מלך בבל, ועכשיו אנחנו נמצאים בכלל במלכות שהיא מלכות פרס ומדי. אז איך היא נכנסת ומשתלבת בסיפור הזה? והסיפור מספר שהיה המלך האחרון של בבל, קראו לו בלשצר. ובלשצר הוא היה מלך בבל, והוא הרגיש את עצמו חזק מאוד, והיה לו מלחמה עם הפרסים על השליטה על העולם, בינתיים הוא היה המלך של העולם, והוא הרגיש ביטחון גמור בזה שהפרסים לא יכולים עליו. ויש ציור, או יש סיפור על המשתה בלשצר, ואני זוכר שהייתי ילד, אז ראיתי את הציור הזה, ועד עכשיו אני רואה את הציור הזה לנגד עיניי. היה איזה צייר שהוא קרא את התנ"ך, והוא הבין שבלשצר היה מלך בבל, ולא סתם מלך בבל, בבל זה היה המלך של כל העולם בזמן ההוא. זאת אומרת, מדובר פה על מלך אדיר, והוא עשה משתה, וכשאחד כזה עושה משתה, אז זה לא הוא מביא כמה בקבוקי בירה, כן? והצייר הזה, הוא היה לו איזה סוג של דמיון פורה מאוד מאוד, לצייר את המקום של המשתה, את השולחן, את האולם, את הנוף שנשקף מבחוץ, משהו שאני בתור ילד זה עצר אותי, ואני הבנתי את הגדולה של מלכי קדם דרך הציור הזה, שהיה שם איזה משהו, אתה שומע משתה, אז אתה מתאמן את זה לפי הקנה מידה שלך, אבל פה לא. פה היה משהו שזה בכלל שום קנה מידה שאתה לא יכול לתאר אותו. וזה היה משתה בלשצר. ובמשתה הזה, תוך כדי שהם יושבים ושותים, אז נכתב הכתובת על הקיר, שכתוב היה בלשון שבלשצר והחכמים שלא ידעו לפענח אותה, היה כתוב מנה תקל ופרסין. והיחידי שיכול להבין מה זה היה דניאל. ודניאל, הוא ביאר לבלשצר את הביאור של מה כתוב פה. והוא אמר לו, אתה יודע מה כתוב פה? כתוב מנה תקל ופרסין. מנה זאת אומרת, אתה נמדדת ונמצאת חייב. כך הוא אמר לו. הקדוש ברוך הוא בדק אותך, מצא אותך חייב. זאת אומרת שמורידים אותך מהמלכות. טוב, בלשצר שמע את הדבר הזה. הוא הכיר את המציאות שלו, את המציאות של הצבא שלו ואת המלחמות וכל זה, ולהערכה שלו, אז בסדר, אז אני נמצאתי חייב, וכנראה יש לי איזה 7-70 שנה לחיות עד שיורידו אותי. הוא לא ידע שבלילה הזה מורידים אותו. וכך היה. הפרסים נכנסו לבבל, באיזה דרך אורמה, דרך הצינורות של הביוב, אם אני לא טועה,
פתחו את השערים, כבשו את העיר הזאת, וחיסלו את המלכות הזאת של בבל. ושתי הייתה ביתו של מלך בבל, של בלשצר. היא הייתה אז ילדה קטנה, בת 4, בת 3 או 4, משהו בגיל הזה פחות או יותר. ותוך כדי ההמולה והבהלה שהייתה במשתה, שנהפך לגיהנום לאנשי בבל ולכל בית המלכות, אז היא בתור ילדה קטנה הלכה לאיבוד, והיא מוצאת עצמה בתוך איזה מהומת אלוקים, שבתור ילדה הבינה שקורה פה משהו וזה לא טוב, והיא רוצה לחפש את אבא שלה. והיא הלכה לחפש את אבא שלה, ואיפה אבא שלו? איפה הילד מחפש את אבא שלו? אבא שלה היה מלך. היא חיפשה אותו בכיסא המלכות, במקום של כיסא המלכות. והיא נכנסה לעולם של כיסא המלכות, והיא רואה שעל כיסא המלכות של אבא שלה יושב מלך פרס. ושתי הייתה חכמה מאוד, גם בתור ילדה. היא ראתה את המלך שיושב שם, והיא הבינה שאבא שלה כבר לא יושב על הכיסא הזה, והיא ניגשה אליו, אל המלך הפרסי, והיא אמרה לו שהיא הבת של המלך הקודם שהיה יושב על הכיסא הזה, ועכשיו אתה המלך פה. והוא הסתכל עליה, והוא קלט שהיא נבונה מאוד מאוד, בעצם היא אומרת לו, אבא שלי ישב על הכיסא הזה, ועכשיו אתה יושב על הכיסא הזה, ואתה תהיה אבא שלי. זו תבונה עמוקה מאוד מאוד, שהייתה לבשתי. והמלך של פרס, הוא לא נולד אתמול. הוא קלט את זה. וואו, הוא אמר, מי זה הילדה הזאת? שהיא יודעת להבין את המציאות במין צורה כזאת? הוא אומר לילדה הזאת, ביתי, אני מאמץ אותך להיות בת שלי, ואת תתחתני עם הבן שלי שעומד להיות מלך אחריי. וזה היה אחשוורוש. וכך נהיה השידוך ביניהם. ושתי, כשבאים להסביר מי היא, אז בספרים של הזוהר אז כתוב שיש 4 סוגים של קליפות. 3 מהן הן 3 קליפות רעות, שכל עוד שהאלם שולט, כל עוד שהמן הרשע הוא הבעל הבית פה, אז הקליפות הרעות האלה, הן יוצרות מציאות של שליטה של האלם, וזה מה שיוצר את ההסתר. ושלושת הקליפות האלה זה אש מתלקחת, ענן גדול ורוח סערה. וצריך להסביר כל אחת מהן, אני לא יודע אם אמרתי את זה, אבל יש יהודי אחד, קוראים לו ארז משה דורון, הוא כתב ספר, הוא קרא לזה לוחמי התמורות, ושם הוא מסביר בצורה מאוד מאוד יפה את 3 קליפות האלה, ואיך הן שולטות על האדם, ובספר שהוא קרא לזה לוחמי התמורות, אז לוחמי התמורות זה הצדיקים של המשיח, שהם לומדים לחיות באופן שמנטרלים את ההשפעות של 3 קליפות הרעות האלה. כן, ואני אומר את זה רק דרך אגב, אם מישהו באמת רוצה לדעת איך זה עובד וזה, הספר הזה לפי דעתי, הספר שכתב הרב ארז משה דורון, שליטה, זה יצירת אומנות ברמה שאני לא יודע אם כתבו הרבה כאלה בדור הזה שלנו. זאת אומרת, אני יודע שלא כתבו הרבה, ואני לא יודע אם בכלל כתבו. זאת אומרת, זה משהו שלפי דעתי ספר חובה. הוא כתוב בצורה חווייתית, אבל בעצם זה ספר לימוד. בישיבה אצלנו, אנחנו עשינו פעם שיעורים על הספר הזה. כן, במקום שאנחנו נלמד ספר בראשית, שמות, מדרש רבה, מסכת שבס, וכל זה אצלנו למדו את הספר של ארז משה דורון. זה היה לנו שיעורים בערב, היה איזה קבוצה מסוימת, היינו בהם, למדנו את זה כמה חודשים. עברנו על הספר מההתחלה ועד הסוף שלו. והם רוצים להבין את 3 קליפות הרעות, אז שם זה מוסבר בצורה יפה מאוד. ויש עוד קליפה אחת, קליפה הרביעית זה ושתי. שהיא נקראת קליפת נוגה. שקליפת נוגה זה סוג של קליפה, כמו ששלמה המלך אמר על היין ועל השחר, שכל שוגה בו לא יחכם, אז הקליפה הזאת זה מין קליפה שיש בה 2 אפשרויות, של הטוב והרע. וכל שוגה בקליפה הזאת לא יחכם.
זאת אומרת, מי שיודע לחיות את החיים של העולם הזה, ולהבין מה זה העולם הזה, ומה זה העניין של הגוף שיש לנשמות בתוך המסגרת של העולם הזה, ומה זה כל הדומם צומח חי מדבר על זה, ואיך אני צריך להתייחס לזה, איך אני צריך להבין את הסיפור הזה, איך אני נכנס לתוך הסיפור הזה ויוצא בן אדם רוחני. כן, מי שזה האתגר שלו, מי שזה הוא מחפש, אז הוא ישר מתחיל להתמודד עם קליפת נוגה. רוב העולם הם תקועים בקליפות הרעות. זאת אומרת שהם חיים של העלם, והם לא יודעים מאין באת, לאן אתה הולך, ולא יודעים מה עושים פה. כן? כמו רוב בני אדם. אבל יש צדיקים שהקטע שלהם, שזה מה שהתורה בעצם מספרת לנו. כל התורה היא בעצם מין סוג של סיפור, שבא לספר לך איך אתה צריך לחוות את הדברים האלה, איך יש לך עניינים בעולם הזה, צריך לדעת מה אתה עושה. ועיקר העניין של היהודי, זה שהיהודי הוא בא לברר את הקליפה הזאת, קליפת נוגה. הוא בא להימנע משלושת הקליפות הרעות, אבל בקליפת נוגה אתה כבר לא יכול להימנע ממנה. שם אתה צריך להיכנס לתוך הדבר הזה ולעשות את זה נכון. זאת אומרת, אתה צריך לאכול, לשתות, לישון, לעשות משא ומתן, אתה צריך לדבר, אתה צריך לשיר, אתה צריך לפעול במסגרת של העולם הזה, לפי כל העניינים שלו, ולמצוא את הדרך לקדש את זה. כן? זאת אומרת, לחיות את זה באופן, שאתה חי את הדבר הזה על הצד שהוא מאיר, שלא יהיה פה חס ושלום כל שוגה בו לא יחכם, אלא שיהיה יחכם. ומי שמברר נכון את קליפת נוגה, זה החכמים שיש בישראל. זה אלה שהחוכמה זה מה שמאיר בהם. והם יודעים לאכול, הם יודעים לשתות, בן אדם צריך לדעת איך להתייחד עם אשתו, בן אדם צריך לדעת איך לאכול סעודות שבת. אם מישהו שכח, אולי שאני לא אשכח, אז אנחנו באים להסביר מזה ושתי. אנחנו אומרים שוושתי, יש בה איזה משהו מאוד מעניין, זה שהיא כנגד הקליפה שכל נשמות ישראל שבאות לעולם הזה, הם חייבים להתמודד איתה. זה העסק שלהם, אין אף גוי ששייך בדבר הזה, רק בשמות ישראל. הם אלה שהם חלק אלוקא ממעל ממש, שמורידים אותו לתוך גוף, לתוך עולם חומרי, והם צריכות ללמוד לחיות את העולם החומרי הזה בסוג של איזון, שגורם להם להחכים. ומספרים לנו שוושתי זה הסיפור שלה, בעצם. והיה קטע כזה בעם ישראל, שלא התייחסו נכון לוושתי. זאת אומרת, יש מצב שוושתי, מה שנקרא, עושה פדיחה, לא מתבררת כמו שצריך. וכשהיא לא מתבררת כמו שצריך, אז כבר מתחיל להיות לא יחכם. כל שוגה בו לא יחכם. ואיך זה כתוב במגילה? במגילה כתוב שביום השביעי, אני אקרא לכם את זה בפנים, יש לי פה את הספר, ביום השביעי בטוב לב המלך ביין, אמר למאומן בזתה טה, אמר להם, לכו תביאו את ושתי, תביאו אותה בכתר מלכות. כך הוא אמר, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראה היא. אז זה מה שכתוב פה, מה? ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין. מה זאת אומרת כטוב לב המלך ביין? היה טוב היין הזה? זה היין שהמלך שתה בו, והוא לא יחכם, הלך הביא את ושתי ולהראות אותה לפי פשט הדברים, לכל שריו ועבדיו, שיראו איזה אישה יפה יש לו. זה דבר מביש שאין כמותו. זאת אומרת, הוא היה צריך להיות שיקור חבל על הזמן. בגמרא אומרים ככה, אומרים כתוב ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין. אז הגמרא יש לה דרך מאוד מעניינת איך לבחון דברים. הגמרא אומרת, רגע, ביום השביעי, אז היה 7 ימים. נניח שהיום המשתה התחיל ביום שלישי, אז היום השביעי זה היה יום שני. כן? או אם זה היה התחיל ביום רביעי, אז היום השביעי שלו זה יום שלישי, ככה, של השבוע שאחרי זה, כן? אז למה כתוב לי ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, בשביל מה אני צריך בכלל את היום השביעי הזה? בסדר, נו, ביום השביעי, נניח שרצו להגיד לנו את התאריך המדויק. אבל מה כתוב פה? כטוב לב המלך ביין.
זאת אומרת, מה הכוונה? הכוונה שעד עכשיו הוא לא שתה, או עד הוא לא הגיע למצב כזה שטוב לב המלך ביין, זאת אומרת, מה הוא עשה 7 ימים לפני זה, או ב6 ימים לפני זה? 6 ימים לפני זה הוא היה בתענית, זה היה משתה, הוא השתתף במשתה הזה. ולבאים חז"ל ואומרים, מכיוון שיש פה סוג של איתור, שלכאורה זה דבר שלא צריך היה להיאמר, כן? כטוב למלך ביין, זאת אומרת, דווקא אז, ומה היה לפני, זאת אומרת, חייבים להגיד שהוא גם שתה לפני, אז מה קרה ביום השביעי? למה מציינים את היום השביעי? אלא להגיד לך שזה היה יום שבת. זאת אומרת, הגמרא ככה, איזו צורת לימוד שהגמרא לומדת, מסבירים לנו, מה שכתוב לנו ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, זה מדובר על יום שבת. מה אכפת לי אני מיום שבת? מה, הוא היה שומר שבת? אם אנחנו מתייחסים לאחשוורוש כאל איזה דמות שמשתתף במשתה של שיכורים, כן, כטוב לב המלך ביין הולך להביא את ושתי, זאת אומרת, זה לא, איזה שבת? מה העניין של שבת? אלא, נחזור לעניין שהיינו בו בהתחלה. אז אנחנו אמרנו, כל הספר הזה שאנחנו מדברים עליו, ספר מגילת אסתר הזה, זה ספר שבא להסביר לנו, בא להסביר את החיים. שהקדוש ברוך הוא תכנן לנשמות, אחרי חורבן בית ראשון, כשנפסקה הנבואה, וכל הנשמות נכנסו לתוך האלם הזה, לחיות את התאומים צומח, חי מדבר, את האש רוח מים עפר עם כל התיקון המידות שיש בזה, והוא אמרה לנו מגילה, תדעו, זה הולך להיות משתה של 180 יום, של המשכת מוחין ובירורים קשים, לאלה שהם שרים, שהם צריכים לשרור על המציאות של החיים שלהם, לא לתת ליצרה להיכנס, ואלה שהם עבדים, שהם קושרים אותם, את העניין שלהם לבורא יתברך, אף על פי שמצד עצמם הם היו רוצים ללכת למקום אחר. ובסוף התיקון של הדבר הזה יש את הקטע של המסיבה בגינת חצר ביתן המלך, זאת אומרת, יש את המשתה הזה לאלה שעמדו ותקפו במלחמה של המשתה הראשון, אז הם יגיעו במלאת הימים האלה למשתה הגדול, שזה הדבר שמאיר בו החוכמה האלוקית בכל העניין הזה שאנחנו חיים בו. והוא אומר, והיה עוד משתה, והמשתה הזה אומרים לנו שהיה בו איזה קטע בשבת, והם נגיד לך, תדע, יש דבר כזה שנקרא שבת, בתוך האלם הזה. בתוך האלם הזה יש דבר כזה שנקרא שבת, ובשבת קורה משהו מאוד מאוד מעניין. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, מה זה שבת? מה אני עושה בשבת? חוץ משאני אוכל ומתפלל, לובש בגדים יפים. מה קורה איתנו בשבת? מה אני צריך לעשות? וזה בדרך כלל תשובה שלא פשוט לתאר אותה, ואני חושב פעם עשינו על זה איזה שיעור משהו, ובואו נראה עכשיו איך מתאר את זה אדמו"ר מקומרנה. אז הוא אומר שביום השביעי, שזה היה שבת, אז קראו לוושתי המלכה, שצריכה להופיע בכתר מלכות. לפי הפשט של הדברים, הייתה צריכה ללבוש כתר מלכות ולא שום דבר חוץ מזה. וזה ציור מוזר מאוד. זאת אומרת, איזו קריקטורה כזאת, שבא שם איזה מישהי היפהפייה הזאת, והיא בלי בגדים, אבל עם כתר. אבל לפי דברי חז"ל, בכלל מדובר פה במשהו אחר לגמרי. זאת אומרת, זה מדובר שהיה איזה קטע של שבת. ובשבת קראו לוושתי, שוושתי אמרנו שהיא שייכת לבחינה של הביאורים של קליפת נוגה. והאדמו"ר מקומרנה, הוא מסביר איזה משהו נפלא. אני אראה לכם איך הוא אומר את זה. הוא אומר כזה דבר. הוא כותב, אני קורא את האדמו"ר מקומרנה, את הלשון שלו. אז הוא אומר ככה, ביום השביעי, שבת קודש, שישראל מענגים את יום שבת קודש, אז בזכות עונג שבת, אז יש כטוב לב. מה זה כטוב לב? הוא אומר, טוב לב, לב זה לב נתיבות, שנברא בהן העולם ומלואו. זאת אומרת שמי שנכנס ליום שבת, והוא לומד
להיות מאלה מישראל שמנהיגים את יום שבת קודש, אז אם הוא עושה את זה, אז נפתחים על לב נתיבות של החוכמה, וזה המעין עולם הבא. כן? זה המעין עולם הבא שישראל מקווים לו. ולפי מה שאנחנו מדברים, אז איך זה עובד? זה שהגיע יום שבת, אז ביום שבת, הקדוש ברוך הוא יוצר פה איזה סוג של מציאות, שהוא אומר לך, תדע לך, העולם הזה זה שלי. כן? מהירה הבחינה של שבת מלכתה, המלכות של בורא העולם מהירה ביום שבת. ואם אתה יכול להיכנס ביום השביעי, להבין מה אנחנו עושים כאן, אז יאירו לך ביום שבת על לב נתיבות של החוכמה. כן, זה דווקא זה היה ביום השביעי, ולמה ספרו את זה ביום השביעי? זאת אומרת שלפני זה היו 6 ימים. מי זה 6 ימים? אומר לך, 6 ימים, אלה 6 ימי החול. שמה עושים בימי החול? בימי החול, המציאות של החיים של היהודי, מציאות של חיים, בעולם שבו הוא חייב לפעול ולעשות ולהיכנס לתוך הדומם צומח חי מדבר וכל ענייני העולם, ולדאוג לפרנסתו ולחייו, ולדאוג שהוא ידבר דיבורים אמיתיים ולא ישקר ולא יגנוב, ויאכל אוכל שהוא כשר ולא יאכל את אהבתו סתם. כל הבירורים שיש לעשות ב6 ימי החול. וכתוב שמי שהכין בערב שבת, הוא יאכל בשבת. אני צריך, זה דבר מאוד חכם, כן? שאם אתה לא הכנת בערב שבת, לא יהיה לך מה לאכול בשבת, כי בשבת אסור לבשל. אז תדאג להכין בערב שבת, שתאכל בשבת. זה לא דברי חז"ל, חז"ל לא מדברים בצורה כזאת, אלא הם אומרים שמי שהכין בערב שבת, הוא יאכל בשבת. זאת אומרת שמי שבמסגרת של ימות השבוע, הוא חי את ההלם של הקדוש ברוך הוא, וידע לדעת שכל הזה שאני חי פה עכשיו, עם כל זה שאני צריך לציית להוראות של הטבע והבריאות והמס הכנסה ואני לא יודע מי, חיים הטבעיים הרגילים, כל זה בעצם זה עדנות של בורא עולם. ואם פתאום אני מקבל איזה טלפון מהבנק, אומרים לו, אתה יודע שאתה לא בסדר? יש לך אוברדרפט. הוא שומע את זה, הוא אומר, כן, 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 יש שם איזה בנק, יש בבנק הזה איזה פקיד, שהוא איזה עבד של בנקאים, אבל אני לא. אני עבד של השם יתברך, שעושה את כל המאמצים להסריר את המלכות שלו. ואני יודע שהקדוש ברוך הוא שולח לי ניסיון עכשיו את הבנקאי הזה, ואני אסור לי לפחד מהסיפור הזה ולא להיבהל ממנו, ולא להיכנע בפניו, ולא להתרפס בפניו, ולא כלום. אבל צריך להיות אלגנטי, לזכור שהשם יתברך הוא בסיפור הזה בעצמו. ולמצוא את הדרך להסתדר עם הפקיד הזה, על פי דרכו, ולזכור שהשם יתברך הוא יצר את האוברדרפט, ואם הוא יוצא הוא ימלא אותו, ולקדוש ברוך הוא, כמו שהוא אמר, לי הכסף ולי הזהב. והבנקאים חושבים שלהם הכסף ולהם הזהב, והם קצת טועים. נו, אז מי שחשב את המחשבה הזאת בימות החול, וככה הוא את כל החיים שלו מנהל, אז הוא בעצם בימות החול שבהם חלה אסתר, כאילו המלכות של בורא עולם יורדת לתוך ההיעלם, ואתה חי את המלכות הזאת בשם עדנות, ואתה אומר, אתה ריבונו של עולם אדון על כל מה שאני רואה, ורק ככה אני חי. אז זו הצורה שבה הוא מברר את ההיעלם ב6 ימי השבוע. אז מה יקרה לאחד כזה? אומרים חז"ל, מי שחי בצורה כזאת, אז מי שהכין בערב שבת, זאת אומרת, מי שחי בערב שבת, זאת אומרת, בכל המציאות הזאת של 6 ימים, והביא את הבירורים של 6 הימים האלה, ביום שבת ייקחו לו את הדבר הזה, כל הבירורים האלה, ויעשו לו מזה עוגה, תבשילים, חמים,
כן, זה הקטע של חמין, שחמין זה דבר שמבשלים אותו בערב שבת, ואתה אוכל אותו בשבת, כן, זה הרמז לעניין שדיברנו עליו. אז בקיצור, לענייננו, מה שיקרה, לוקחים לו את כל הבירורים שהוא הביא בימות השבוע, והופכים לו את זה לחוכמה של מעין עולם הבא. זה הלב נתיבות האלה, שהוא אומר שנפתחות ביום שבת. לאלה שהם שומרים שבת. הנה אני אקרא לכם את זה שוב. איך הוא כותב? ביום השביעי, שבת קודש, שישראל מענגים את יום שבת קודש, אז בזכות עונג שבת, כטוב לב נתיבות שנברא בהם, עולם ומלואו, כל זה מאיר אז. זה איך שמסביר את זה אדמו"ר מקומרנה. ובשבת עצמה, יש שלוש עליות. מה זה שלוש עליות? זאת אומרת, כל פעם אתה מקבל שכל יותר גבוה של מה קרה איתך בימות החול, של הבירורים האלה שאתה הבאת. בערב שבת, עד שבת בבוקר ממש, בבוקר הכוונה לפני שחרית, או בתוך שחרית זה בקטע של הזמירות של שבת, אז עד הקטע של הזמירות מאיר המוח שקוראים לזה בינה. מתחיל, זאת אומרת, נכנס המוח של הבינה לתוך הבירורים של החול. והמוח של הבינה זה סוג של הרפתקה, שמתחיל לך להבין מה באמת קרה לך בימות החול, באמת עד כמה הקדוש ברוך הוא היה אחראי על כל העניינים האלה. ושם ביום שבת אתה יכול לראות את הבנקאי הזה, יותר טוב לא לחשוב עליו יותר מדי, כן? אבל נניח שאם מישהו יכול לזכור מה שקרה לו, ואז הוא פתאום קולט, תראה איך הקדוש ברוך הוא ניסה אותי, הכוונה רומם אותי, על ידי הניסיון הזה, שניסיון זה מלשון נס להתנוסס, זאת אומרת שכאילו הקדוש ברוך הוא עושה לבן אדם ניסיון, הוא מנסה אותו, הוא מרים אותו. והקדוש ברוך הוא על ידי הדבר הזה הרים אותי עכשיו להבין, באמת הוא עשה את זה, והוא נותן לו איזה תמונת מצב, להבין בענייני החוכמה של איך העולם הזה בנוי. אחר כך, כשמתחיל העניין של קריאת שמע, והתפילת העמידה ומוסף, אז שמה מאיר כבר אור החוכמה. שם מאיר אור החוכמה, ואז כבר נותנים לך להבין את הכולם בחוכמה עשית של ענייני העולם. וזה סוג של העלייה, שאלה שיודעים לברר את המציאות הזאת של קליפת נוגה, אז להם נותנים, זה הלב נתיבות של החוכמה שמאירים ביום שבת. ובמלכה של שבת, שם מאיר הרצון העליון, שזה ראב"ד דרעבין, שם מאיר אור הכתר, וזה מעט מאוד אנשים יכולים להיכנס לתוך התחום הזה, וגם רוב האנשים לא מרגישים את זה, מרגישים את החיסרון של ההערה של הדבר הזה. היחידים שיכולים לעשות את זה כמו שצריך, זה בדרך כלל אנשים זה צריך להיות אנשים חשובים מאוד. וזה אחד מהפטנטים של אדמו"רים, שהם עושים טיש בסעודה שלישית. זה שהאדמו"ר הוא מצד עצמו, יש לו את הכושר להתקשר לאור של הכתר, ומכוח זה הוא מצרף אליו את כל החסידים שהולכים יחד איתו. וזה הטיש. טיש זה דבר מאוד חכם. בכל אופן, מה שאני רוצה להסביר עכשיו, זה את הקטע של מה בעצם קורה בשבת. ביום שבת, הקדוש ברוך הוא אומר, תתלה, תצא מהראש של ימות החול. עכשיו תבוא איתי, תהיה איתי, רק אתה ואני. מה זאת אומרת רק אתה ואני? זאת אומרת, אנחנו נהיה ביחד, זה לא רק אתה ואני ואת כל היהודים האחרים נשאיר בחוץ, לא. אלא, אתה תהיה איתי עכשיו. וזה הבחינה של מעין עולם הבא. זאת אומרת, אתה תחיה את החיים של השבת. תאכל ותשתה, ותיקח את המציאות התחתונה הזאת, ותגביע אותה, ותתרומם יחד איתה אליי. זאת אומרת, אתה נכנס עכשיו לסעודה הראשונה. בדרך כלל ההרגשה הטובה של יום שבת, היא מופיעה אצל רוב בני אדם, בקטע שמקבלת שבת עד לקידוש. אחרי זה בקידוש מתחיל הסעודה, ויש כאלה שגם בסעודה הזאת מרגישים הערה גדולה. כשמגיע האור של שחרית, אז בדרך כלל זה מתמעט,
ובמנחה זה מתמעט מאוד מאוד, כי רוב האנשים לא יכולים, כמו שאמרנו, להשיג לא את החוכמה של שבת, ובטח שלא את הכתר. אבל בבינה יש איזה צד של מיתוק, שרוב בני אדם יכולים להרגיש איזה צד של נייחה, או איזה סוג של שמחה בקטע הזה. והקטע הוא זה שהקדוש ברוך הוא בא ואומר לך, תבוא תהיה איתי, במלכות שלי. עכשיו אני נותן לך כמו להסתובב יחד איתי בעולם שאני בורא, ולהסתובב בכל המקומות שיש בהם חוכמה. אבל זה רק אתה יכול לעשות אם אתה יודע לקדש את ושתי. כתוב שבמשתה של ושתי היה מין מצב שכתוב לב המלך ביין, אז הוא עשה שטות, ככה זה מתואר בצורה החיצונית של הדברים. והוא אומר, אדמו"ר מקומרנה, שבמשתה של ושתי זה היה משתה יצרי, חומרי, שבו אנשים נמשכו לצד הנמוך של המציאות של החיים. יש עולם נפלא מאוד מאוד, שהקדוש ברוך הוא בורא אותו בכל רגע ורגע. ואתה בתור אדם חי בתוך החוויה האנושית הזאת, ושאלה, לאיפה אתה לוקח את זה? הוא אומר, הרשעים מועלים בהקדש. מה זאת אומרת מועלים בהקדש? זאת אומרת שהם חווים את העולם הזה במין צורה, שבו הם לוקחים את זה לאיפה שהם רוצים, לפי הרצון שלהם. והבעיה במסגרת של ההלם שאנחנו נמצאים בה, שזה לא כל כך פשוט שהרשעים לוקחים את זה להלם. זאת אומרת, כי לכאורה זה היה ברור, אתה מבין, זה רשע וזה צדיק, כן, זה לוקח את זה לאיפה שהוא רוצה, והוא לוקח את זה איפה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הבירור של קליפת נוגה הוא הרבה יותר מתוחכם. למה? מכיוון שכל הצדיקים האלה שרוצים לקחת את העולם הזה ולקדש אותו, להפוך את ההקדש הזה למשהו קדוש, הם לא רואים איך מתחבא להם עשיו הרשע והמן העמלקי, ובעצם הם לוקחים את זה לרצון שלהם בהסוואה שכאילו הם לוקחים את זה במסגרת של הרצון במסגרת של הרצון האלוקי, כאילו. וזה הבעיה שלנו. אנחנו חיים בעולם של הקדוש ברוך הוא, וזה עולם נפלא, ואנחנו חייבים לברר אותו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בא ואומר, תראו, אני עושה את המציאות הזאת, ואני נותן לך את האפשרות לחיות כאן. ואתה בעצם חלק אלוקא ממעל, אתה בעצם איזה חלקיק קטן שלי, שנכנס לתוך ההלם הזה, וצריך לזכור מי הוא. והסוגיה הזאת של לזכור מי הוא, ולחזור להיות מי שאתה בעצם, היא בסוג של מסלול מכשולים לא פשוט. מכיוון שלוש קליפות הרעות, שאני לא אכנס לפרטים שלהם, אבל זה קשורים בכעס ובעצבות, כן, ובעניינים של התאווה של האדם, כן, שבן אדם מתעווה לכל מיני עניינים שהם אסורים, והוא כועס על שלא נעשה רצונו, ושהוא נמצא בסוג של עצבות, כי הוא מרגיש דפוק או איזה משהו מסוג זה. זה שלוש קליפות רעות שתראה זרוק אותם הביתה, אלא תלכו. אבל לקדש את קליפת נוגה זה הרבה יותר קשה, מכיוון שפה אתה נכנס לאיזה עניין כזה, זה כמו, אתה צריך לאכול סעודת שבת, עם כל החי סלטים, ולהיזהר לא למות מהחי סלטים האלה, אלא למצוא את עצמך שהדבר הזה גורם לך סוג של שמחה וקשר עם התכלית של הקיום, ועם האור של הקדוש ברוך הוא, ולהיות עם החי סלטים האלה חי ונושם, יחד עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, בתוך הלב נתיבות חוכמה והפלא הנורא של החיים. זהו, זה מגילת אסתר. זה פתיחה של העניין כביכול, שמסביר לנו על מה אנחנו מתעסקים פה בכלל. אז זהו. אז יש את הסעודה הראשונה, את הסעודה השנייה, ויש משתה של אסתר, משתה של ושתי. שהמשתה של ושתי הוא לא עוד משתה, זה משהו שהוא נכלל בתוך המשתים האלה שדיברנו עליהם בהתחלה. שהבירור של קליפת נוגה הוא נמצא במשתה של 180 יום, וגם במשתה של 7 הימים. והבירור הזה הוא
ולהיכנס לתוך הלב נתיבות חוכמה האלה זה לא פשוט. זאת אומרת, זה מצריך שהבן אדם יכוון את עצמו לעניין הזה. ויזכור שיש פה עולם גשמי, שהגשם זה רק לבוש חיצון של הצד הרוחני שבקיום. וצריך שיהיה לנו משיח בן יוסף שמתקן את החיצוניות, ומשיח בן דוד שמתקן את הפנימיות, ושניהם ביחד מביאים איזה צד של גאולה לתוך המציאות של העולם הזה. וצריך לדעת שאת האלם הזה צריך לחוות אותו בלי פחד ובשמחה. זאת אומרת, אתה צריך תמיד לזכור שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, ומה שהוא עושה זה טוב. אנשים חושבים, אולי אני לא עשיתי נכון, אולי זה יכול להיות שאתה עשית טעויות, וגם זה אתה צריך לדעת. שאם אתה עשית טעויות, ואתה רוצה לתקן אותן, אז הקדוש ברוך הוא יוליך אותך בדרך הזאת. כי הוא בעל הבית טוטלי של כל המציאות. ואם הוא יראה שזה מה שאתה רוצה, אז הוא יביא אותך לשם. אפילו שאתה תעשה את כל הטעויות שבחיים, הוא יביא אותך. אם זה מה שאתה רוצה, הוא יביא אותך. כי הוא כל יכול, הוא לא מוגבל על ידי שום עניין. זהו, ויש לנו פה חוויית חיים נוראה ונפלאה מאוד. והיום ממש, בימים האלה, אנחנו חווים את הקטע הזה של ימות משיח, שיש בחוויה הזאת צד של העלם, שהוא ממש פנטסטי. יש פה סוג של שליטה עמלקית, שאנחנו לא מרגישים אותה. כאילו אנחנו חיים את החיים שלנו, אבל בעצם תדעו שזה לא כך. המלחמה של המשיח זה מלחמה נוראית מאוד. מלחמה נוראית מכיוון שאתה נלחם בהיעלם שהוא הרבה יותר כבד מהמציאות של יעקב אצל לבן הארמי. לבן הארמי, יעקב ידע שהוא מרמה אותו בכל רגע ורגע. אנחנו חיים בעולם שאנחנו חיים את הסוג הזה של הרמאות בלי שאנחנו יודעים שמרמים אותנו. אני לא נעים לי לסיים את הדרשה הזאת, אני מסביר את היופי הזה של ספר מגילת אסתר, ואני גומר את זה בפרשת השבוע, מה שנקרא, שהפרשה של השבוע זה משהו כבד, שצריך לדעת לחוות את זה, ואת הדבר הזה, עם כל האימה שיש בו, בואו אני אגיד לכם מה אני מתכוון. אנחנו חיים בעולם שהרמאות שבו היא ממש נוראית. אם תסתכלו, מי שיש לו קצת שכל, קצת, לא צריך להיות חכם גדול. אז הוא רואה, היה איזה סרטון של איזה מישהי ממשרד החינוך, שהיא עמדה שם באיזה ועידה, והתחילה להגיד להם, שקורה פה משהו נוראי, שאני חייתי 12 שנה בבית הספר, ואף פעם לא לימדו אותי שאני יהודייה. אף פעם לא לימדו אותי מה המשמעות של עם ישראל, מי אנחנו, מה אני עושה פה. אף פעם לא הראו לי איזה צד משהו יפה בתורה. רימו אותי, ככה היא אמרה. אז בסדר, אז כולנו יכולים להשלים עם הרעיון הזה, שמשרד החינוך, הוא לא בא לחנך אותך. בכלל לא, הוא לא בא לדאוג לך בכלל, לא רוצים שתדע מי אתה. אתה חלק אלוקא ממעל, תגנוז את הקטע הזה, אתה תהיה אולימינטי. אתה תחיה במשרד החינוך פרוטסטנטי. אני לא אעריך בזה, אבל זה מה שזה. זאת אומרת, זה משהו חילוני גרוע מאוד, עמלק סטייל. אז משרד החינוך אין. טוב, נו, נניח. אבל אפשר לחיות, כל אחד צריך לדאוג, הבן ידאג, או הבן יחיה את החינוך של אבא שלו, נניח. אחרי זה משרד הבריאות. או, ברוך השם, יש משרד הבריאות, הם דואגים שיהיה לנו קופת חולים. לא כתוב קופת בריאים, כתוב קופת חולים, הם דואגים שיהיה לנו. כן, הם דואגים שאנחנו נקבל חיסונים, שחס ושלום לא יהיה איזה מגפה או משהו, כן? מי שלא יתעורר עדיין מהחלום הזה, אז משרד הבריאות הוא לא דואג לבריאות של אף אחד. זאת אומרת, אנחנו חיים במדינה שחינוך אין לנו, זאת אומרת, אף אחד לא דואג שאני אהיה מחונך, זאת אומרת שבצד הפנימי דואגים שאני אהיה טמבל, ומצד הבריאות דואגים שאני אהיה מת. וואי, זה לא נעים לחיות במדינה כזאת. מי שיש לו שכל, אז הוא יודע שיש עוד איזה צד במדינה הזאת, שהוא מפוקשש לגמרי. מי שהבין מה קרה בשמחת תורה, הוא יודע
שצבא ההגנה לישראל הוא לא דואג לביטחון של האזרחים. יש איזה אינטרס מתחבא מאחרי כל העניינים האלה, וצה"ל נמצא שם. רגע, מה זאת אומרת? הצבא היום, יש מין מצב מאוד משונה, זה שבצה"ל יש הרבה חיילים, והחיילים מוסרים נפש על המלחמה בצורה בלתי רגילה, אבל משום מה, ראש הממשלה, שר הביטחון והדגנרל ההוא שהוא רמטכ"ל, אז מה הוא עושה? הוא דואג לפרנס את הפלסטינים, לתת לחמאס הספקה וכוח בזמן שהחיילים שלו נלחמים נגדה. לנו, אתה מבין שיש פה איזה קטע שהאיש הזה הוא לא דואג לחיילים שלו. יש לחץ ארצות הברית. שאף אחד לא יחרטט אותי. כן, כל מי שיש לו עיניים קטנות אפילו, לא העין של חכם בישראל. אז הוא יודע, הצבא כבר גמור. היום, אם אני הייתי קצין בצה"ל, נניח, כן? אז מי זה קצין בצה"ל? קצין בצה"ל זה מישהו שהוא עבר הכשרה ולימוד, ולימדו אותו איך צריך להילחם, לימדו אותו איך חייל צריך להיראות, איך צריך להיראות הגנה על עם ישראל. אז איפה כל הקצינים האלה? היום הרבה מאוד מהקצינים ממשיכים לשרת כאילו לא היה, אנחנו נחכה אחרי שיגמר המלחמה, ואז אנחנו נבדוק מה היה. הם כבר הכינו את ועדת אגרנט. הכל פה שמעתי, אנוש טמטום גמור, ואנחנו חיים את זה כאילו הכל בסדר. אתם מבינים מה קורה פה? אנחנו חיים במדינה שהתפרקה כבר. אין מדינת ישראל. אתם שומעים מה אני אומר? אני צוחק, אבל זה מציאות. אין מדינת ישראל, אין פה יהודים שדואגים להם. פה דואגים לערבים יותר משל המתנחלים. כן? שולחים חיילים למוות בקרבות אימים בעזה בח'אן יונס, ומפרנסים את החמאסניקים. למה אני אומר את כל זה? אני בא להגיד, זה שאנחנו התרגלנו לחיות בסוג של תרדמת, שאנחנו לא בקטע הזה של הסעודה הזאת של הבירורים של ושתי בכלל, ובטח לא במסיבה שבגינת הבית של אחשוורוש. אבל אנחנו צריכים לשאוף להיות שם. והקטע הוא זה שאף על פי שהמצב הוא כזה, כן, כמו שאני מתאר את זה כאילו אנחנו באיזה סוג של חורבן הבית. זה באמת זה ככה, תכלס. למה? אבל זה נחרב בכדי לבנות את הבית של המשיח, זה לבנות את הבית השלישי. וזה הסיפור שאנחנו נמצאים בו. ושאף אחד לא ירדם באיזה מציאות של חיים טובים ונעימים. כן, היינו רוצים שזה יהיה ככה, אבל זה המציאות היא לא בדיוק ככה. ואנחנו לא יודעים לאיפה זה הולך להגיע. אבל בכל אופן אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מי שהאחרית וראשית שלו, וזה הכל שלו, והוא צריך לנהל את זה, והוא עושה את זה טוב כבר מאז שהעולם הזה נברא. והוא כבר סיפר לנו שבסופו של דבר, באחרית הימים, תהיה מלחמה נוראה של גוג ומגוג, שעכשיו אנחנו בה, ובני ישראל יוצאים ביד רמה במלחמה הזאת בעזרת השם, ואני מקווה שאנחנו נוכל גם לפעול במין צורה כזאת, שיתעורר פה מידת הרחמים עלינו. באופן שזה, כמו שאמרתי, בני ישראל יוצאים ביד רמה. אז אני קצת מתנצל על הסיום הדרמטי הזה שלי, לא... אין מה לעשות, צריך לדבר על המציאות. זו שאלה קצת כללית, אני אנסה לקשר אותה לשיעור. אומרים שבסופו של דבר יהיה ברור, ולא לא כל העם שאנחנו מכירים כיום כעם יישאר בסוף. אני מדבר במושגים פשוטים, כלליים, לצורך העניין. אז אם אני מבין את זה, ואני יודע שלא כולם יישארו, אני רציתי לשאול, היה לי שיחה על זה אתמול עם הרבנים שאיפה שפה, איפה שאני גר, שאני שמתי לב שבימינו קירוב זה הדבר הכי חזק. ואני פה, אתה יודע, בקבוצה, הרב רואה, בקבוצה שמתעסקת בקירוב, שאני מאמין בזה מאוד, ואני חושב שזה חשוב. אבל אני שמתי לב
שמצד אחד יש קירוב לגיטימי, שבו אומרים לבן אדם א', ב', ג', ככה זה עובד, וככה התורה וככה הכל, בלי לספר סיפורים, כמובן צריך לדעת איך לדבר עם כל אחד. או עדיין לא מסלפים משהו ולא מעקמים את התורה בשביל שבן אדם ישמור משהו או משהו כזה, לא יכול, כמו למשל להגיד למישהו לנסוע בשבת רק צריך שיבוא לו בכנסת או דברים כאלה. אני פשוט שם לב שיש הרבה עניין של קירוב, זה קירוב קצת כזה מוזר כזה, שזה גם הרבה מעקמים את התורה והרבה מאשרים כל מיני דברים שלא מאשרים ומטים אנשים ולפני עיוור לא תהיה מכשול. אני לא יודע כל כך איך לנסח את זה באופן מדויק, אבל אני חושב שאתה מבין לאן אני חותר, הרב. אם לא, אני אנסה להסביר יותר טוב. קודם כל אני אענה על מה שכן הבנתי מתוך שאלתך. אז מה שכתוב, שיהיו כאלה שכן, שיהיו כאלה שלא. יש פסוק שאומר שלא ידח ממנו נידח. זאת אומרת, כל נשמות ישראל, כולם, בלי יוצא מן הכלל, כולל הנוצרי, וכולל שבתאי צבי, וכולל ירובעם בן נבט, ומי שאתם רוצים. כולם, לא ידח ממנו נידח, הכוונה שכולם בסופו של דבר מתקנים. וזה בזמן קרוב מאוד. כן, בימות משיח כולם מתקנים. בזמן של המלחמה עצמה, אז הבירורים הם קשים, אז כל אחד מאיתנו יש לו בחינה מסוימת של ערב רב, שהוא צריך לברר אותה. ובתוך הערב רב הזה יש כל מיני סוגים של שנאת חינם ותאוות וכל מיני עניינים. ובדבר הזה, עד כמה שיש זליגה לכיוון של צד הרע שבמציאות, אז יהיו נשמות שיפלו בזה, וכתוב שהמלחמה עם הערב רב לא נגמרת עד הסוף. זאת אומרת שהצד הרע שברשעים של הערב רב, עד הסוף הם נלחמים. מה זאת אומרת עד הסוף? ברור, כי כל עוד שהם קיימים, אז עוד לא נגמר. ובסוף גומרים גם אותם. אז זה הקטע שלא ידח ממנו נידח. זאת אומרת, גם את ביבי נתניהו, ואת אהוד ברק, ועוד כל מיני שמות שלא מן הראוי להזכיר אותם בכלל בשיעור הזה. אז את כולם הוא יתקן. כולם יתוקנו. לא הם מי שלא יתקן. העולם נתקן כולו. העולם זה לא איזה פאנצ'ר, או יש איזה חצר אחורית שזורקים את הפסולת. הכל הולך להיות מתוקן פה. רק שבתוך המסגרת של התיקון, יש כאלה שמתקנים יותר, ויש כאלה שפחות. אז אלה שמתקנים פחות, או אלה שלא מתעסקים בתיקון, אז אלה כתוב עליהם שהם כאילו לא משתתפים בדבר הזה, אבל לתקן העולם נתקן. זה אין לך מה לדאוג. אחרי זה עוד דבר שצריך לדעת, בעניין של קירוב. אין שום אפשרות לקרב אדם על ידי בלוף. הוא צריך לדעת שמי שעומד לפניו זה מישהו שהוא איש אמת. וגם אם הבן אדם שלבניו חושב שהוא יכול להיות איזה סוג של ערמומי או פיקח או משהו מסוג זה, והוא יכול לחרטט את הבן אדם שהוא רוצה להחזיר אותו בתשובה, אז שידע שזה אי אפשר לעשות דבר כזה. למה? כי כמה הם הפנים לפנים. בסופו של דבר אתה מדבר על הנקודה העדינה ביותר במציאות של האדם, זה החזרה בתשובה שלו. זה הכניסה שלו לתוך מערכת התכלית. ואתה לא יכול לשחוט אותו שחיטת טרפה, כן? זאת אומרת, אתה לא יכול להוציא מן התחיות האמיתית שלו בשחיטה שאינה כשרה. זאת אומרת, סתם אני מדמה כביכול את השחרור של הנשמה של האדם, המציאות שהוא נמצא בה לדבר כזה, לשחיטה. אבל אתה לא יכול, אם אתה בא ואתה עושה את זה לא בדרך של אמת, אז זה לא יעבוד. אז לכן, לא יודע בדיוק על מה אתה מדבר, שהם אומרים להם לא לנסוע בשבת, כן לנסוע בשבת, אני לא יודע מה הסיפור שם. אבל באופן כללי זה יצריך להיות את הכיוון הזה. זה שדברי אמת ניכרים בסופו של דבר. ומי שלא רוצה לקבל את האמת, אז הוא לא יקבל את זה דרך שקר. כן, תודה רבה, כבוד הרב. למשל, יש את הגישה של להגיד את הכל בפנים, כמו שזה קשוח, ובלי לצייר שום דבר, פשוט להגיד עם הדינים ועם הכל. ויש את הגישה של ברכות, בעדינות, לאט לאט, צעד אחר צעד. האם הרב חושב שיש עדיף יותר, או שזה פעם זה עדיף, פעם זה עדיף? וגם בוא נגיד במידה ומישהו אומרים לו את האמת ואיך התורה באמת עובדת, איך המצוות באמת עובדות והוא לא מעוניין. האם יש גבול מסוים שבו אתה ממשיך לנסות קרב, או שאם הוא לא מבין אתה פשוט לא מנסה יותר, כמו שאמרתי מקודם, אפילו לעקם אם צריך, רק איך שיתקרב. שהיא תתקרב בכל מחיר, או שפשוט, כמו למשל בדוגמה שנתתי, אם אני לא בא לבית כנסת, אלא אם כן אני נוסע בשבת. אז להגיד לו אל תבוא לבית כנסת אז, או מה, כאילו, אני משתמש בזה כדוגמה פשוט.
יש, בכל דבר צריך לשפוט אותו לגופו, ואני לא חושב שאפשר לעשות שיחה כללית על זה. אני יודע שבארצות הברית היה מצוי שאנשים היו באים לבית כנסת עם כלי רכב, ואחרי כמה זמן הם הבינו שזה לא שייך, אז הם היו הולכים ברגל, או שהיו הולכים לבית כנסת אחר, או לא יודע מה היו עושים. לא היו באים בכלל אפילו לבית כנסת, בגלל שאי אפשר להגיע בלי רכב. אז אתה רואה שזה שהם באו בהתחלה ברכב זה לא היה קלקול, כי בערך המציאות שלהם, אז הם לא נוסעים לבית כנסת, הם נוסעים שפת הים, אתה מבין? זה אז בכל בדיוק מה מקרה הם שאמרו. נוסעים. אז בדיוק מה בכל שאמרו. מקרה הם נוסעים. כן. כן. תבוא, העיקר תבוא. אז זה תלוי עם מי אתה מדבר. אתה מבין, אתה רואה שזה בן אדם שבמילא הוא ייסע בשבת וכולי, אז תגיד לו שיבוא לבית כנסת. הוא בוא לבית כנסת, יכול להיות שיחזור אחרי זה ברגל הביתה. ככה זה הולך. אז זה צריך להיות בדבר הזה, אין פה איזה משהו, אם אתם שואלים אותי אם יש היתר להגיד לבן אדם, תיסע ברכב בשבת? לא, זה לא, כן. למה לא? אז אני אומר לך שאם אני יודע שהבן אדם כן. הזה במילא תקוע במסגרת של זה, אז אני אגיד לו, לא, אל תבוא לבית כנסת. אתה יודע מה, אספר לך סיפור. היה איזה קטע לפני בערך 40 שנה, שהיה הרב שלום סרברניק והרב צבי ענבל, הם היו עושים סמינרים בערכים. ובהתחלה, בזמן שלפני 40 שנה, זה היה מאוד מאוד... נדיר. כן, זה היה משהו, היו לוקחים אנשים חילונים, ממש מקיבוצים ומכל מיני כאלה, כמו שאנחנו יודעים, והיו מחזירים אותם בתשובה, וזה הדבר משהו פלא פלאים. עכשיו היה איזה סמינר אחד בפסח. עכשיו עשו סמינר בפסח, ותכננו את זה באיזה בית מלון. ובבית מלון הזה היה, אני יודע, מקום ל-500 איש, או 400 איש, משהו כזה, ונרשמו 600. עכשיו, ה-600 האלה, או 700 איש, אז לשכן אותם, אז אין לך, זה צריך לעשות שם כל מיני שדרוגים, אתה מבין, בלובי צריך לסדר כל מיני, מהספות לעשות מיטות וכל מיני כאלה, זה אפשר. אבל הבעיה הייתה אוכל. מה עושים? הם ארגנו אוכל, כשר לפסח, ל-400 איש והגיעו 700, אז מה עושים? הלכו לאחד מהרבנים בבני ברק, והוא אמר להם, תאכילו אותם חמץ. מה, חמץ? איסור דאורייתא. הרב היה פיקח, הוא אומר, מה זה חמץ? במילא הם אוכלים חמץ. אז יאכלו חמץ פה, ויחזרו בתשובה עם החמץ שלהם. אני לפני משהו כמו, אני היום בן 31, עכשיו אנחנו 2024, משהו כמו שהייתי בצבא, שהשתחררתי ב-2014, אז משהו באמצע השירות שלי, שזה אומר יותר מ10 שנים, 12 שנים אפילו, בתקופה הזאת התחלתי לקרוא ספרים, אז עוד לא היה רק ספרים של יהדות, אני התחלתי להתחזק לפני שנתיים, אבל ספרים באופן כללי, משום מקום. בכל אופן, באיזשהו שלב גם קראתי גם ספרים שקשורים ליהדות, אז הספר הראשון, הספרים הראשונים שהתחלתי מהם בתחום כלשהו של יהדות, היו ספרים של ישעיהו ליבוביץ'. זה מאוד מאוד עיצב את הצורת מחשבה שלי. כמובן ספרים שקשורים גם לרמב"ם, שהוא מפרש את הרמב"ם, את משנת תורה ואת מורה נבוכים ודברים כאלה. ואז בהמשך המשכתי גם לראות דברים אחרים, רבנים שמקרבים, אז שהיו ביוטיוב וזה נהיה יותר ישיר. רציתי לשאול אותך, מה אתה חושב על זה, כי אני יודע שהוא היה מאוד מאוד מחלוקת, ורבנים לא אהבו אותו, וגם חילונים לא אהבו אותו, גם דתיים לא כזה אהבו אותו. הוא אמר דברים לא טובים על רבנים אחרים גם, ואתה חושב שעדיף להתרחק מזה, או שיש מה להבין מזה? תראה, יש קטע כזה שהרמב"ם בעצמו, הוא למד כל מיני חוכמות. כן. חיצוניות הכוונה. אבל הוא למד את זה על מנת, כמו פילוסופיה ודברים כאלה, הוא למד את זה על מנת לתקן את החכמים בדור שלו שנפלו בפילוסופיה. זאת אומרת, הוא היה במין מצב של הנהגה קדושה מאוד מאוד, והיה חכם גדול. הוא ידע לברר ולהבין בדיוק את הטעות שיש בפילוסופיה, ואיפה האנשים שנפלו בדבר הזה, איך הם טעו. אז לכן הוא למד את זה בשביל לתקן אותם, אז היה בזה טעם. אבל אנחנו בקושי יודעים קיצור שולחן ערוך. אז מה לנו להתעסק בלייבוביץ'? אני אגיד למה, כי קודם כל יש הרבה דברים שלו בנושאים שאני אפילו לא מסתכל, למשל לפוליטיקה בכלל לא, אבל בנושא של הדת והאמונה,
יצא לי מצב שאני די, אמנם זה לא גורם לי לספקות, אבל זה גורם לי יותר בהשקפה מאשר יש שתי השקפות, יש את ההשקפה שכל המשימה של בן אדם היא רק לעשות את החובה שלו, שזה מצוות, לעשות את התורה לשמור את התורה ואת המצוות, ובלי שום רצון למזור נפשי ורפואה נפשית וסיפוק צרכים כלשהם, ויש את כל ההשקפה של העולם הרגיל, הדתי, החרדי, להתפלל, שתקבל ככה, ולך פרנסה, ולך זה, ולך זה, לי אישית, בשתיהם אני מוצא היגיון, אבל הקטע הוא שהם סותרים אחד את השני בפני עצמם. תראה, בוא נגיד לך, אני לא, שני הדברים שאמרת, אלה, הצורה של ההשקפה הזו, זה צריך לפרט אותה ולראות בדיוק על מה אתה דיברת. באופן כללי, היה פעם איזה רב אחד, הוא היה ראש ישיבה, והיה לו איזה חבר שהוא למד איתו בצעירות, והחבר הזה, הוא היה חכם גדול כשהוא היה תלמיד בישיבה, והוא ידע כל מיני דברים חוכמים ונפלאים ביותר, ובשלב מסוים בחיים שלו, הוא פרש מהקטע של הצד התורני החרדי, מה שנקרא, והוא התחיל להיות איזה מין משהו, סוג רפורמי כזה. לימים נפגשו שני האנשים האלה, הרב, ראש ישיבה, והרב הרפורמי, והתחילו לדבר ביניהם. והרב הרפורמי הזה, הרב, כן, אני אומר רב רפורמי, אז אני לא צריך לשים שם מרכאות, כן? אז בכל אופן, הרב הרפורמי הזה היה חכם, והוא ישב והתפלפל עם הראש ישיבה הזה, על כל מיני עניינים בראשונים ובאחרונים ובמה שאתה רוצה. והרב, ראש הישיבה הזה, הוא התפעל מאוד מהזיכרון שלו ומהידיעה שלו. ואז שאל אותו, הרב הרפורמי, הוא אמר לו, מה דעתך שאני אבוא לישיבה שלך, ואני אגיד את הדיבור הזה שעכשיו אנחנו דיברנו. ואני אומר לך את זה, בכדי שלא תחשוב שאני הולך להטיף מוסר שם למישהו, או לשנות את דעתו להיות רפורמי כמו שאני. אני מבטיח לך ב100%, ואתה לא יודעת, לפי השיחה שהייתה בינינו עכשיו, לפי הדברי תורה שרצו פה, שאני הולך לעשות את זה גלת כושר, כך הוא אמר לו. מה אתה אומר? אתה תיתן לי להעביר שיעור של שעה על הראשונים בעניינים שדיברנו בהם? כל האוכל יהיה כשר, כך הוא אמר לו. הרב אמר לו לא. שואל אותו למה? הוא אמר לו, מכיוון שאוכל כשר בסיר טרף הוא נטרף. כן. אתה מבין, אז אוכל כשר של ליבוביץ', אני לא הייתי אוכל בשום פנים ואופן, בכלי הטמא של ליבוביץ'. זהו, שיהיה לילה טוב לכולם.